היי, שלום לכולם. אני ליטל, מנהלת מסלול העברת ידע. איתי נמצאת הללי פורט ממחלקת תפעול. היא זאת שבאמת קולטת את רוב הבקשות שאתם מגישים. וחשוב לנו באמת לעשות את הוובינר הזה, כי יש לנו הגשה בשלישי לחמישי, ואנחנו באמת לא רוצים להגיע למצב שאנחנו דוחים בקשות, משהו שאנחנו באמת רוצים להימנע ממנו. אז באמת חשוב לנו ככה לתת לכם דגשים שיעזרו לכם עם ההגשה הקרובה. עוד דבר זה שחשוב לי להדגיש שהמדיניות של הרשות היא די נעשתה קשה בתקופה האחרונה. כלומר, אם דוחים בקשה, לא ניתן יהיה להגיש תיקונים מחדש דוחים, אז אי אפשר להגיש יותר, וחבל שנגיע למצב כזה. אוקיי, אז אני אגיד כמה דגשים על המסלול של מגנטון, על מה אנחנו מצפים לראות בבקשה. מסלול מגנטון, בעצם המטרות העיקריות שלו זה שיהיה ולידציה על הנתונים, הידע שהושג באקדמיה, זה מטרה ראשונה. בנוסף, שיהיה התאמה של הידע לצרכים של החברה, ובנוסף, שתהיה הדרכה של אנשי טכנולוגיה בחברה שימשיכו את הפיתוח מוצרי בסוף תקופת המגנטון, לכוחות עצמיים ולא בעזרת האקדמיה. זה בעיקר, כמו שאתם יודעים, מגנטון, אנחנו לא מממנים מחקרים ממומנים. חשוב לנו שבאמת תהיה העברת ידע. זה באמת ידע שהוא קיים וברור, והחברה היא צריכה להיות באמת בעל יכולות לקלוט את הידע, אם זה מבחינת אנשים שמוכשרים לכך, ציוד, ובנוסף, וצריך להיות גם אתגר טכנולוגי שנבדק בפרויקט. זהו, בנוסף יש את מסלול יבוא ידע, שמדובר על אקדמיה זרה, שמייבאת את הידע לתעשייה מהארץ, וגם אקדמיה מהארץ יכולה להשתתף במסלול הזה. זהו, מבחינת התנאים זה די זה למגנטון, זה פרויקט לשנתיים, המימון עד 60%, התקציב זה עד 3.4 מיליון ש"ח, וזהו, צריך פשוט להיות ידע שנמצא בחול, ואנחנו מעבירים, מייבאים אותו בעצם לארץ. זהו, דברים, כמובן שהיבוא ידע זה גם כן באותו קול קורא של מגנטון. זה ביחד עד השלישי לחמישי, אפשר יהיה להגיש עד שעה 2, אחרי השעה 2 לא יתקבלו בקשות, הם ידחו. המלצה שלנו אישית זה באמת שתגישו כמה ימים לפני את הבקשה, ככה שאם יהיה עניין של תיקונים או משהו, אז נוכל באמת לעדכן אתכם, ואתם תספיקו באמת להגיש את התיקונים. אבל מי שמגיש באותו יום לא יוכל ליהנות מכך, וחבל. זהו, אני חושבת שעכשיו רגע, יש פה שאלה, מבקשים לחדד את ההבדלים בין יבוא ידע למגנטון רגיל? אוקיי. אז במגנטון באמת מדובר באקדמיה ישראלית וחברה ישראלית, ויש העברת ידע מהאקדמיה לתעשייה, וביבוא ידע מדובר באקדמיה זרה וחברה מהארץ, ובעצם מייבאים את הידע מחול לארץ. ביבוא ידע, כמו שאמרתי, אפשר גם שהאקדמיה הישראלית תשתתף, אבל חייב שגם אקדמיה הזרה תהיה. מקווה שזה ברור יותר.
כן? כן, אני לא רואה שאלות. אם יש שאלות, אז בבקשה תרשמו בצ'אט, אני אשמח לענות. אם לא, אפשר גם בהמשך. אפשר גם בהמשך. אני חושבת שהללי באמת תיתן את הדגשים היותר מהותיים לגבי הקליטה של הבקשות, היא זאת שבודקת את הבקשות, והללי... כן, אני אבוא. אז בואי תלכו על הצ'אט. היי, בוקר טוב, אני הללי, חלק מכירים אותי, ראיתי שיש פה נציגים של החברות יישום, אז תודה שהצטרפתם לוובינר, זה מאוד מאוד חשוב. אני בעצם אתן את הדגישים לאופן הגשת הבקשה, בעיקר לאילו מסמכים נדרשים ודגישים למילוי שלהם, של המסמכים, וקצת דגישים לטופס המקוון. אני חושבת שאנחנו נרכז שאלות בסוף, אני מניחה שיהיה לנו זמן. רגע, אני אראה בכל זאת. הדדליין למסלול יבוא ידע זה אותו דדליין. היי אביב, כן. אם שומעים, אם לא שומעים את אביב, אני אחזור. הוא אמר שהדדליין להגשות ביבוא ידע הוא אותו דדליין, זאת אומרת, זה אותו קול קורא. ואני רואה ששואלים פה האם הנושא של פתיחת תיק נפרד לאקדמיה יחול במועד הקרוב, לא. ההגשות הן, מהבחינה הזאת זה לא השתנה. מי שמגיש את הבקשה היא החברה, התאגיד התעשייתי, כאשר מוסד המחקר או מוסדות המחקר מהווים מבחינה טכנית קבלני משנה, שוב, לצורך התפעול הטכני של הבקשות. אז אנחנו נתחיל, אני חושבת שכולם רואים את המצגת. לא, אבל אני מבין רק את השאלה, ללי, סליחה שאני מפריע לך, שנייה. אנחנו כן, אנחנו פועלים לקראת פעילות שתגדיר הפרדה בין התיקים, עם התנאיה שהתשלום לאקדמיה יתבצע לאחר אישור של החברה, אבל זה לא יהיה בכל קורא הקרוב, זה דורש כנראה גם משינויים משפטיים. אוקיי, תודה אביב. ואנחנו נתחיל. אז באופן כללי, כאשר באים בעצם להכין את הבקשה, מומלץ ואף חובה לקרוא את פרטי הקול הקורא, את עמוד המסלול באתר הרשות, את הוראות מסלול ההטבה, שבעצם מסדירים הרבה דברים, הרבה נושאים יסודיים במסלול, תנאי סף, אמות מידה לבחינת הבקשות, מהו התקציב המבוקש, מה התקופה המבוקשת, ועוד הרבה פרטים מאוד מאוד חשובים להכיר אותם כאשר כותבים את הבקשה. חשוב להכיר את נעלי המסלול, סעיף 4 פה בשקופית, כי הם בעצם מסדירים את ההכרה בהוצאות, שהרשות בעצם מכירה בהם במסגרת הבקשה. וכמובן, כפי שרובכם כבר יודעים, דף המסלול באתר מכיל את כל הלינקים הרלוונטיים, זאת אומרת, לינקים להוראות המסלול, הנהלים, לכל הקורא, ובעצם כל מה שצריך, ומסמכי הבקשה כמובן. איך אנחנו מגיעים לעמוד המסלול? אנחנו בעצם צריכים להגיע לעמוד הבית של רשות החדשנות, ללכת פה לזירות ומסלולים, ולבחור את הזירה הרלוונטית. במקרה של מסלול העברת ידע, הזירה הרלוונטית היא תשתית טכנולוגית, ובעצם כאשר אתם מגיעים לעמוד הבית של תשתית טכנולוגית, ייפתחו לכם המסלולים לפי המועד הקרוב שפתוח להגשה. והעברת ידע כמובן פתוח להגשה, המועד סגירה הוא השלישי לחמישי בשעה 2, אז תוכלו להיכנס לשם ולראות את כל הפרטים הרלוונטיים. אני מציגה את זה כי האתר שלנו עבר שינוי בחודש וחצי האחרונים או חודשיים האחרונים, אז למי שככה לא יתעדכן, אז שתכירו. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור על מסמכי החובה שהם נדרשים להגשה, ואחר כך אני אתן ממש פירוט על האקסלים ועל טופס הבקשה. נרד ככה לפרטים. אז מסמכי הבקשה שהם חובה במסלול העברת ידע, קודם כל זה טופס הגשת בקשה, טופס וורד, אתם מכירים אותו. יש נטייה גם לחברות וגם לחברות יישום לפעמים להגיש טפסים ישנים ולא מעודכנים. אז לפני שממלאים את הטופס, צריך לוודא בעמוד המסלול שמה שיש לכם על המחשבים, זה בעצם הטופס המעודכן ביותר.
אז זה לגבי תופס הבקשה. כמובן, אקסל תקציב, שמפרט מהו התקציב המבוקש ואת רכיבי התקציב של החברה שמגישה את הבקשה, וכמובן, אקסל תקציב של מוסד או מוסדות המחקר, איתה מתבצע שיתוף הפעולה. זה שלושת המסמכים הראשונים שהם חובה, מסמכי הבקשה. יש הצהרות שהן חובה, בעצם כל ההצהרות המפורטות כאן הן חובה, תופס הצהרה והרשאה צריך להיות מלא וחתום, הוא בעצם מפרט, נותן ככה פרטים תמציתיים של הבקשה שאתם ממלאים, ויש שם עוד כמה הצהרות משפטיות חשובות לרשות, אז חשוב שזה יהיה מלא וחתום. הסכם עקרונות שיתוף פעולה חתום על ידי החברה ומוסד או מוסדות המחקר, מהותי וקריטי לבקשה. נספח 2 זה בעצם תצהיר מורשי החתימה של החברה, ונספח 3 שעצירה על עמידה בתקנות המו"פ בתעשייה, שמגיש הבקשה צריך להיות חתום עליה. אוקיי? כל ההצהרות האלו הן חובה. אם הן לא מוגשות, הבקשה שלכם תידחה. זה חשוב מאוד מאוד להבין את זה ולהקפיד להגיש אותם. שני מסמכים נוספים שהם חובה, אלא אם כן, יש החרגות. תעודת התאגדות נדרשת להגשה, אם זו הגשה ראשונה של המגיש לרשות החדשנות, או אם עברו מספר שנים, 5 או 6 שנים מההגשה האחרונה שלכם. וטופס ריכוז משאבים, זה טופס שהוא חובה כאשר למגיש הבקשה, במקרה הזה זה החברה התעשייתית, יש בעצם בקשה או בקשות נוספות לרשות עם תקופת ביצוע חופפת. בעצם המהות של הטופס הזה זה לראות שאם יש חפיפה אפילו של חודש אחד בתקופות ביצוע של הבקשות שלכם, בעצם הבודקים המקצועיים רוצים לראות כאן את ההתפלגות של כוח האדם והציוד, כדי לראות שבעצם לא מתקבל פה מימון מכמה מסלולים במקביל. אז זו המהות, וזה מאוד מאוד חשוב. אם יש לכם בקשות במקביל עם תקופת ביצוע חופפת ואתם לא מגישים את הטופס, הבקשה תידחה. אז שוב, חשוב מאוד להגיש את שני המסמכים האלה, שוב, אלא אם כן זה לא רלוונטי, על פי מה שאמרתי קודם. אוקיי, כמה דגשים טכניים להגשת הבקשה. קודם כל, חשוב ובסיסי, אתם צריכים לוודא שמגיש הבקשה עומד בתנאי הסף למסלול. הם כמובן מפורטים בהוראת המסלול, המסלול מספר 6. את הבקשה עצמה, בעיקר את אקסל התקציב, מומלץ מאוד למלא לצד קריאת הנהלים של המסלול ונועל 203, שהוא נועל כללי של הרשות, שמסדיר את כל ההוצאות המוכרות ואופן הדיווח שלהם. מצוין כאן שכל עוד לא נאמר אחרת בנהלי מסלול ההטבה, נהלים של מסלול העברת ידע, אז ההכרה בהוצאות היא על פי נועל 203. צריך לשים לב במיוחד כאשר מדובר בפרויקט של העברת ידע, להבדיל בין כמה שנים הפרויקט נמשך, נגיד זה יכול להיות מגנטון דו-שנתי, לבין שנת התיק. בעצם הבקשה שלכם שהופכת לתיק, היא צריכה לעמוד על 12 חודשים בלבד מבחינת תקופת הביצוע המבוקשת, גם כאשר הפרויקט שלכם הוא מעל שנה. כאילו יכול להיות שהוא גם יהיה שנתיים, גם יכול להיות אגב יותר. פשוט במסגרת מגנטון הוא יוכל להתאמך עד שנתיים, עד 24 חודשים. כמובן לשים לב שהתקציב המבוקש לא יכול לעלות על 3.4 מיליון שקלים ל-24 חודשים. אוקיי, זה בעיקר מ... נכון, עד 24 חודשים, זה יכול להיות גם פחות מתקופת הביצוע הזו. זה בעצם הסכום הזה, סכום הגג ותקופת הביצוע הכוללת, מתבטאים בטופס הבקשה בוורד. באקסל התקציב, תקופת הביצוע המבוקשת לתיק והתקציב המבוקש צריכים להיות עד 12 חודשים, זאת אומרת להתייחס לתקופה הראשונה, עוד שנייה אני אתייחס, וצריך לשים לב שתחילת התקופה המבוקשת מתחילה הכי מוקדם מהחודש שבו אתם מגישים את הבקשה. זאת אומרת שאם אתם מבצעים את ההגשה מחר, ב-27 לרביעי, מועד ההתחלה של התקופה יכול להיות הכי מוקדם, אפריל 2020. זה גם יכול להיות כמה חודשים קדימה, עד חצי שנה אפילו קדימה, אין עם זה שום בעיה.
אבל באמת לשים לב שאם נגיד אתם מגישים את מבצעים את ההגשה בפועל נגיד בראשון לחמישי, תקופת הביצוע שלכם חייבת להתחיל ממאי 2020. אני מקווה שזה ברור, אם לא אז כמובן אני אבהיר שוב. ביצוע הבאה לגבי שנת התיק. אז אוקיי, אז אני אבהיר לגבי שנת התיק. בעצם מסלול העברת ידע מציע תמיכה כוללת, זאת אומרת אתם כחברה יכולים להתמך בהעברת ידע עד שנתיים, בתקציב כולל של 3.4 מיליון שקלים. זה העברת ידע רגיל. אבל כאשר אתם מגישים בקשה, ההגשה היא לא לכל הפרויקט, אלא שנה-שנה. ולכן התקציב המבוקש שלכם באקסל התקציב בעיקר צריך לבטא פה את עלות ההוצאות שלכם לתקופה של 12 חודשים. אוקיי? עכשיו, בוורד, בטופס הבקשה וורד, אתם תפרטו שם לפי שנה, אני כבר גם אראה לכם את זה, איך זה נראה, ממש לפי שנה, שנה א' ושנה ב', מהו התקציב המבוקש לשנה א', מהו התקציב המבוקש לשנה ב', וכל הגשה, בעצם אקסל התקציב צריך לבטא את 12 החודשים הרלוונטיים. אם זה הגשה של שנה ראשונה, אז את 12 החודשים הראשונים, מה התקציב המבוקש בגינם, ואם זה הגשה לשנה שנייה, אז מה התקציב המבוקש בגין השנה השנייה. ואני חושבת שזה עוד מעט יהיה יותר ברור, כי אני ממש אראה לכם טופס בקשה לדוגמה, ואקסל תקציב לדוגמה. מילוי כלל הנתונים והסודות בתפסים. אוקיי, עוד הגש זה באמת להגיש תפסי בקשה מלאים, זאת אומרת להזין את כל הנתונים והסודות הרלוונטיים. כמובן יש דברים שהם לא רלוונטיים, זאת אומרת אם אנחנו מדברים על הגשת שנה ראשונה ויש סעיפים שמתייחסים לתיק קודם, מן הסתם זה לא רלוונטי, אל תמלאו. אבל בגדול טופס בקשה צריך להיות מלא עם כל הסעיפים, חשוב מאוד לבדיקה המקצועית. ובאופן עקרוני, כל הנתונים, כמו למשל תקציב מבוקש או תקופת ביצוע מבוקשת, צריכים להיות זהים בין מסמכי הבקשה, בין טופס הוורד לאקסלים וטופס הצהרה והרשאה. אוקיי, הגענו בעצם להדגשים למסמכים. אני אתחיל מהדגשים לאקסל התקציב של מוסד המחקר, אחר כך נעבור לאקסל התקציב של החברה, ואחר כך נעבור לטופס הבקשה הוורד. אז רק רגע. רואים את השאר החדש? כן, אוקיי. אז מילאתי פה תקציב לדוגמה של של מוסד מחקר. אז דגש ראשון חשוב מאוד, כל הפרטים הכלליים כאן, מה שאני אסמן עכשיו, חייבים להיות מלאים ומדויקים למוסד המחקר. אוקיי, למוסד או מוסדות המחקר, זאת אומרת, אם יש שיתוף פעולה עם כמה מוסדות מחקר, והמסלול מתיר עד שלושה לדעתי, כל מוסד מחקר צריך להגיש אקסל תקציב. כל הפרטים הכלליים חייבים להיות מלאים, זה קריטי, שם המוסד, החטפי של מוסד המחקר, תקופת הביצוע ונושא המחקר, חייבים להיות מלאים, וכמובן כתובת איש הקשר. עכשיו, כמובן, את רכיבי התקציב אתם ממלאים, רק רגע, אתם ממלאים בהתאם להוצאות שלכם, כל מוסד מחקר לשיקולו, אם זה כוח אדם, חומרים, קבלני משנה. וכאן בעצם בעמודה, בעתה, סליחה, D31, בעצם יוצא סכום התקציב המבוקש של מוסד המחקר. דגש חשוב נוסף, סליחה לא אמרתי קודם, שימו לב כאן לבחור בשם התוכנית מגנטון אקדמיה, זה בעצם תא E4, מאוד מאוד חשוב, כי זה בעצם משפיע על על ההכרה הייחודית באקדמיה, שאנחנו בעצם, הרשות מכירה פה בתקורה עבור חומרים, ולא רק עבור כוח האדם. אז זה מאוד מאוד חשוב להקפיד לבחור את שם התוכנית הנכון. אחר כך זה יכול ליצור לכם עיוותים בתקציב המבוקש, וזה בעצם על אחריותכם, אנחנו לא יכולים לבצע את התיקונים האלה אחרי ההגשה. אז להקפיד לשים לב לזה. שימו לב שהתקופה המבוקשת כאן, קודם כל צריכה להיות זהה כמובן לאקסל התקציב של החברה, ולא לעלות על 12 חודשים, כי אנחנו מדברים פה על הגשה של תיק, לא על הגשה של כלל הפרויקט.
אני מקווה שזה ברור. וכאן התקציב המבוקש שיוצא לכם פה בעמודה, בתא D31, אז גם זה בעצם תקציב מבוקש ל-12 חודשים הראשונים של מוסד המחקר. לדעתי זהו, אני רגע חוזרת ל... אולי תגידי ביבוא ידע. את רוצה להוסיף? בואי. ליטל, תוסיף פה דגש ליבוא ידע. אני ראיתי פשוט ששאלו בצ'אט, במסלול יבוא ידע, את מוסד המחקר הזר, אנחנו רושמים בקבלן משנה חול, יש את הרובריקה בקבלני משנה. אני כבר אראה את זה. אוקיי, סליחה. ואם יש אקדמיה מארץ, אז בוחרים מגנטון אקדמיה פשוט. זה... אבל אני רק אגיד, בגלל שאנחנו במסלול יבוא ידע, זאת אומרת, רשות החדשנות תומכת תמיד בצד הישראלי, אז במסלול יבוא ידע, אם יש מוסד מחקר זר, לא נדרש בגינו אקסל תקציב, כי אנחנו לא מתקצבים אותו. אנחנו מתקצבים את החברה, ואם יש מוסד מחקר ישראלי נוסף, אז אנחנו נתקצב גם אותו, אבל לא נדרש אקסל תקציב של מוסד המחקר הזר. שאלו, האם מגישים שני אקסלים, אקדמיה וחברה בנפרד, נכון. או הכל? לא, לא, אז, אז רגע, אז כמו שאמרתי קודם, נדרש להגיש, זה, אני אחזור רגע אולי לשקופית, רק שנייה. אז כמו שכתבתי במסמכי הבקשה שהם חובה, צריך להיות, חייב להיות במסלול העברת ידע, בגלל שבעצם יש כאן שיתוף פעולה בין חברה לבין המוסד מחקר, אז אנחנו חייבים לראות מה החלק של כל אחד בפרויקט. יש פה שיתוף פעולה, יש פה העברה של ידע ושיתוף בידע, אז אנחנו רוצים לראות ברשות החדשנות מה החלק של כל שותף בהוצאות. אז חייב להיות אקסל תקציב של חברה שכבר תראו, הוא צריך לכלול את התקציב של מוסד המחקר, וחייב להיות תקציב בקשה, אקסל תקציב נפרד ברמת מגיש בקשה לכל מוסד מחקר. נגיד, אני עכשיו חברת הללי פורת מערכות בעם, אני עושה שיתוף פעולה, כאילו אני עושה פרויקט העברת ידע, שטאפ עם ליטל בוריאן מוסד מחקר, אז בעצם אקסל התקציב שלי, של החברה, צריך לכלול את התקציב של ליטל בפרויקט, ואתם כבר תראו את זה. שואלים אם אפשר לפרט את הנספחים שדרושים במסלול יבוא ידע? במסלול יבוא ידע מדובר על אותם נספחים, אבל אני חושבת שאנחנו נחכה עם שאלות לסוף, אני ארוץ על המצגת, כדי שיהיה יותר רצף מבחינת הדגשים על המסמכים, ואנחנו נעבור על כל השאלות לקראת הסוף. בסדר? אוקיי, אז היינו, לדעתי סיימנו עם הדגשים לתקציב של מוסד המחקר. בואו נראה. שם תוכנית, פרטים כלליים, תקופת ביצוע, בסדר גמור. אז אני שוב מדגישה, נדרש להגיש אקסל תקציב ברמת מגיש בקשה לכל מוסד מחקר שאימו מתבצע השתת. נורא נורא חשוב. אם אנחנו נראה שחסרים מסמכי תקציב למוסדות המחקר, הבקשה תידחה, בלי שום שאלה ובלי שום ספק. אוקיי, אני אעשה רגע new share. אוקיי, אחרי שיש לי בעצם את התקציב המבוקש בגין מוסד המחקר, אני יכולה למלא את אקסל התקציב של התעשייה, של החברה המגישה. אז גם כאן, חשוב מאוד לבחור את שם התוכנית הנכון, כאן שם התוכנית הוא מגנטון תעשייה בתא E4, בשונה מהאקסל הקודם שראינו מגנטון אקדמיה. שימו לב גם כאן, כל הפרטים המלאים חייבים להיות, הפרטים הכלליים חייבים להיות מלאים. השם, חטפי, נושא הבקשה, תקופת הביצוע, אני שוב מזכירה, צריכה להיות לעד 12 חודשים ולא לחרוג מזה, לתיק. וכמובן פרטי איש הקשר ופרטי החברה, חשוב מאוד מאוד. כאן יש לי בעצם את התקציב המבוקש בגין החברה, והדגש החשוב כאן זה בעצם איפה אני כוללת את התקציב של מוסד המחקר. אז אקסל התקציב של התעשייה חייב לכלול את הסכום המבוקש בגין מוסד המחקר. אנחנו נזין אותו בגיליון קבלני המשנה. בשורה הראשונה, כאן בשורה הזו, יש כאן בעצם תא קבוע של מוסד המחקר
והוא בעצם מושך לנו את הנתונים, רק שנייה, רק רגע, הוא בעצם מושך לנו את הנתונים לגיליון הראשי. רגע, ואנחנו רואים אותו כאן, בקבלני משנה מוסד המחקר. זה מאוד מאוד חשוב כדי שבודק מקצועי שיקבל את הבקשה שלכם, יוכל לדעת בעצם איזה חלק מהתקציב ובעבור מה בעצם מוקדש או מיועד למוסד המחקר. אז חשוב מאוד להזין את זה במקום הנכון. קודם כל חשוב שהוא ייכלל בתקציב של התעשייה ובמקום הנכון. אם יש כמה מוסדות מחקר שמשתפים פעולה עם החברה, צריך להזין פה בעצם את הסכום הכולל בעבור שלושתם, בלי פיצול בין מוסדות המחקר, אבל כמובן להגיש אקסל תקציב נפרד בגין כל מוסד מחקר, כמו שאמרתי קודם. כמובן שהסכום כאן חייב להיות זהה לסכום של של מוסד המחקר שיצא לנו באקסל תקציב של האקדמיה. בואו נראה רגע. זה בגדול הדגשים. אני שוב אדגיש, גם כאשר מדובר בתוכנית שהיא רב שנתית, אקסל התקציב צריך לבטא את התקציב המבוקש ל-12 חודשים בלבד. אוקיי, על זה דיברנו. יש פה ממש דגשים איפה להזין כל דבר, אז באמת אין סיבה פה לטעויות ולפספוסים. חשוב מאוד להגיד, אם אין תאימות בין הנתונים של תקציב מבוקש ותקופת ביצוע מבוקשת בין אקסל התקציב נגיד לוורד ולטופס הצהרה והרשאה, מה שקובע מבחינתנו, מבחינת הרשות, זה מה שהזנתם באקסל התקציב. עכשיו, כל עוד כמובן זה תואם לנהלי המסלול. אז תיקחו את זה בחשבון, זה חשוב לדעת. זה לגבי אקסל התקציב של החברה. אני עוברת עכשיו לטופס הבקשה. אוקיי. הנה. אז זה, רואים כולם? כן. זה טופס הבקשה לתמיכה בתוכנית העברת ידע. מי שלא מכיר אותו אז, נעים עוד. אוקיי, כמובן נדרש למלא את כל הפרטים הרלוונטיים של מגיש הבקשה, שכמובן מדובר פה בחברה, בתאגיד. אז לציין פה את השם, את החתפי, אם ידוע מספר החברה ברשות, אז לציין את זה כמובן. בסעיף 1.2, לציין מי מוסדות המחקר, עם מה מתבצע שיתוף הפעולה. אז כמו שאתם רואים, יש כאן טופס לדוגמה, אז זה מתבסס בעצם על האקסלים שראיתם קודם. בסעיף 1.5, יש לבחור את מסלול ומשך התוכנית מהתפריט שנפתח לכם כאן. יכול להיות לכם מגנטון א' חד-שנתי, יש לכם מגנטון שנה ראשונה דו-שנתי, זאת אומרת, אם זה פרויקט שהוא לשנתיים, אבל זו השנה הראשונה, אז אתם בוחרים מגנטון שנה א', דו-שנתי. עכשיו, בכל קורא, רוב הסיכויים שכל מה שתגישו יהיה לשנה א', כי בקשות לשנה שנייה במסלולים של זירת תשתיות, אפשר להגיש לאורך כל השנה, באופן שהוא שוטף. עכשיו, אם מדובר ביווי ידע, אז כמובן אתם בוחרים את המסלול הרלוונטי, ייווי ידע א', שת"פ בינלאומי, זה מה שרלוונטי. מימד מגנטון כרגע לא רלוונטי. אנחנו מדברים על כל קורא רק בעברת ידע ולא המו"פ הדואלי הביטחוני. קריטי למלא פה את זה, לבדיקה המקצועית וגם לבדיקה שלנו בקליטה. בנושא התוכנית לפרט את נושא התכנית, הוא מן הסתם צריך להיות זהה למה שהזנתם באקסל התקציב, בתופס המקוון ובתופס הצהרה והרשאה. בתיאור התוכנית צריך לתת פירוט תמציתי לגבי התוכנית, מה רוצים לעשות, שמה הצורך וכו', אבל מאוד, באמת מאוד מאוד תמציתי. מספר שנות התוכנית, לציין את מספר שנות התוכנית, אם זה שנה, אם זה שנתיים, ומועד תחילת התיק. זה בעצם מועד ההתחלה של תקופת הביצוע המבוקשת.
כמו שאמרתי קודם, רשות החדשנות בעצם לא מכירה בהוצאות בדיעבד. אז תקופת הביצוע חייבת להתחיל הכי מוקדם מהחודש שבו מוגשת הבקשה. עכשיו, צריך להפריד פה בין מועד הסגירה של הקול הקורא, לצורך העניין כאן הוא השלישי לחמישי, ובין החודש שבו אתם מגישים בקשה. אם אתם מגישים את הבקשה ב-30 לרביעי והיא תקינה וניתן לקלוט אותה, תקופת הביצוע שלכם יכולה להתחיל הכי מוקדם באפריל 2020. אני יודעת שאני חוזרת על עצמי, אני רק רוצה לחדד. מה? הם צריכים לקבל תשובה ואז להתחיל לעבוד בעצם. רגע, זה אוקיי. זה בעיקרון, זה האופן העקרוני שבו הרשות פועלת, אבל שוב, אם אתם מגישים בראשון לחמישי, תקופת הביצוע שלכם יכולה להתחיל הכי מוקדם, במאי 2020. עכשיו, במסלולים של זירת תשתיות, מקובל שההגשה היא, סליחה, תקופת הביצוע וההתחלה שלה, היא מתחילה פחות או יותר מהמועד שבו מקבלים תשובה, כנראה כדי למזער סיכונים. אז מומלץ להתחיל את תקופה, לציין התחלה של תקופת הביצוע המבוקשת באזור 3 חודשים ממועד הסיום של הקול הקורא. אבל אני מדגישה מה המועד הכי מוקדם שעל פי רשות החדשנות ניתן להגיש תקופת ביצוע מבוקשת. אני מקווה שזה ברור, אם לא כמובן אפשר לבקש עברות או לשלוח לנו מיילים אחר כך ונסביר את זה. אז זה לגבי סעיף 1.5, ועכשיו אנחנו נעבור לסעיף 1.7 שבעצם מפרט את התקציב המבוקש. כאן בעצם יש ניתן ביטוי לתקציב המבוקש עבור הפרויקט, עבור נגיד הפרויקט שלכם הוא שנתיים, אז עבור השנתיים. יש לכם כאן בשנה א', אתם כאן צריכים לפרט בעצם את התקציב המבוקש שלכם לשנה א'. אז תשימו לב שזה בעצם נתונים שהם זהים לאקסלים לדוגמה שמילאתי. בתקציב הכולל שמועבר לתאגיד, אז זה בעצם הסכום שיצא לנו באקסל התקציב של החברה שהגישה את הבקשה. כאן אני יורדת לפירוט מזה לשימוש התאגיד, בעצם מתייחס לתקציב המבוקש של החברה, פחות התקציב המבוקש למוסד המחקר. אוקיי? זה בעצם הסכום הזה, 1,080,000 פחות או יותר, פחות הסכום שיצא לנו בגין מוסד המחקר, שזה כמעט בקירוב 260,000 שקל. אני מקווה שזה ברור. החלוקה הזאת מאוד חשובה, כי הבודק המקצועי בעצם צריך לקבל את החלוקה הזאת ולהבין עבור מה התקציב, איך הוא מתחלק ועבור מה הוא הולך. וכאן בסך הכל התקציב המבוקש, בעצם אנחנו, זה בתכלס, כמו, זה אותו סכום של התקציב הכולל שמועבר לתאגיד, זה התקציב המבוקש עבור שנה א', עבור החברה, פלוס מוסד או מוסדות המחקר. זה בעצם זהה. בשנה ב', אנחנו, בעצם אתם צריכים להראות כאן איזשהו תכנון שמתייחס גם לשנת הפרויקט השנייה, שוב אם מדובר במגנטון שהוא דו-שנתי, בתוכנית להעברת ידע שהיא דו-שנתית. אז לפרט כאן מה התקציב הנדרש עבור החברה ועבור מוסד המחקר ועבור מהו התקציב הכולל. וכאן יש לנו את הסך הכל, שכמובן אסור לו לחרוג מ-3.4 מיליון שקלים לכלל שנות הפרויקט. יכול להיות שאביב לא על מיוט, ואז אנחנו שומעים אותו. סליחה, הבן שלי התפרץ. בהצלחה, בהצלחה בתפעול. זה בסדר. אז זה לגבי סעיף 1.7, ששוב, בניגוד לאקסל התקציב שמבטא את התקציב המבוקש ל-12 חודשים, כאן אנחנו רואים 12 חודשים ועוד 12 חודשים, שנה א' ושנה ב', שביחד הם לא יעלו על 3.4 מיליון שקלים, והכל בהתאם כמובן למה שמילאתם במסמכי התקציב שלכם. אני יודע שאני חוזרת על עצמי כמה וכמה פעמים, זו פשוט נקודה מאוד מאוד חשובה, שכל הגשה יש איתה טעויות, ואני גם אגב מבינה, זה הגשה שהיא מורכבת. אבל לכן אנחנו עושים את הוובינר, כדי באמת להבהיר את הדברים, ושדברים יהיו ברורים יותר בהגשה. עכשיו, פה אנחנו קצת נרוץ על הטופס, בעיקרון, בסך הכל הטופס צריך להיות מלא, כמו שאמרתי קודם, כל הסעיפים, מה שרלוונטי להיות מלא בפירוט, כך שבעצם הבודקים המקצועיים
יוכלו להתרשם כהלכה מהבקשה שלכם. והדגש הבא חשוב זה על סעיפי הפירוט של המשימות, זה בעצם סעיף 5.4 טבלאות המשימות בתוכנית העבודה, אותם לא מילאתי לדוגמה, אבל בעיקרון כאן אתם צריכים למלא לשנה א', לשנה ב', מה המשימות הנדרשות על פי התכנון שלכם, למרות שאת התקצוב הראשון אתם מקבלים עבור שנה אחת, עבור שנה א', קריטי מאוד, שוב לבדיקה המקצועית, גם פירוט תחולת המשימות, בעצם זה סעיף 5.5, זה סעיף שבו אתם מפרטים בפרוטרוט מה הם נושאי הפיתוח של הפעילות או המשימה, מה התוצרים וכדומה. והדגש הבא האחרון שלי מבחינת מחלקת קליטה ומה אנחנו בודקים שהוא קריטי להגשה, זה בעצם סעיף 9, שזה נספח אישור הצהרה וחתימה. כאן בעצם סעיף 9 והצהרת החוקר הראשי חייבים להיות חתומים בכל המקומות הרלוונטיים. זאת אומרת, מנכ"ל התאגיד ומנכ"ל המחקר והפיתוח של החברה, והצהרת התאגיד, בקיצור, הצהרת התאגיד והצהרת מוסד המחקר חייבים להיות חתומים, והצהרת החוקר הראשי. אם הנספח הזה לא חתום, הבקשה נדחית. זאת אומרת, היא לא מתקבלת ולא עוברת לבדיקה, היא לא נקלטת. אז חשוב מאוד להגיש את הנספח הזה חתום. אפשר להגיש חתום דיגיטלית בוורד, ואפשר כמובן לצרף את זה כנספח בקובץ PDF, כנספח לבקשה המקוונת. אין עם זה שום בעיה, הרבה מכם עושים את זה, ואנחנו מקבלים את זה. אבל מה שחשוב זה שיוגש חתום. אז לדעתי אלו הדגישים על טופס הבקשה. אני אחזור רגע למצגת כדי לראות שלא פספסתי כלום. פרטי החברה המגישה, 1.5, 1.7, כן, מבחינתי עברתי על הכל, אנחנו, אם יהיו שאלות נוספות בהגשה, אני רואה שליטל פה עובדת במרץ על תשובות, אז אני אעבור גם ואתן דגישים נוספים, אבל זה באופן כללי לגבי התוכן של מסמכי הבקשה. כאן עשיתי לכם בעצם מין סיכום של, על בסיס בעצם מה שאמרתי קודם, מתי הבקשות שאתם מגישים יידחו ולא ייקלטו, זאת אומרת, ויוחזרו אליכם עם תיקונים. אז בעיקרון, אם הבקשות מוגשות אפילו דקה אחרי שעת הדדליין, מועד הסגירה של הכל קורא של העברת ידע הוא השלישי לחמישי בשעה 2. בקשות שבמערכת אנחנו רואים שהוגשו בשעה 14:01, אנחנו משפטית לא יכולים לקבל אותם. אז אנחנו ממליצים בחום להגיש כמה שיותר מוקדם את הבקשה. זה למקרים בעצם שההגשה היא לא תקינה, יש לנו איזשהם הערות על כל מה שפירטתי קודם, או אפילו על נושא אחד או שניים ממה שפירטתי קודם, כי בעצם אם אני, הללי, מקבלת בקשה שלכם עכשיו, אני עוברת על המסמכים, אני רואה שיש איתם בעיות, שההגשה היא לא תקינה, על פי ההנחיות, אז בעצם אני כותבת לכם מייל שמפרט מה התיקונים הנדרשים. ואז אם הגשתם מוקדם, יש לכם זמן בעצם להגיש תיקונים. אז ככל שתגישו יותר מוקדם, ככה יש לכם סיכוי להספיק לתקן אם הבקשה שלכם אכן נדחתה ולא נקלטה. אנחנו לא מתחייבים לזה כמובן, כי זה תלוי בעוד הרבה גורמים אחרים, אבל ככל שתגישו יותר זמן לפני זה, ככה יש לכם סיכוי יותר גדול. אז לשים לב לא להגיש ברגע האחרון, וגם לא בבוקר, באותו בוקר של הדדליין. הבקשה שלכם תידחה אם לא הוגשו כל מסמכי החובה, כל מה שפירטתי בעצם קודם, ההצהרות, מסמכי הבקשה, תעודת התאגדות אם זו הגשה הראשונה שלכם, טופס ריכוז משאבים, אם יש לכם כמה בקשות במקביל, עם תקופת ביצוע חופפת, זה מסמכי החובה. כאשר התקציב המבוקש חורג מהתקרה המותרת במסלול, אנחנו לא יכולים לקבל בקשה שלא עומדת בתנאי סף שכזה. כאשר תקופת הביצוע המבוקשת חורגת מהתקרה, אקסל התקציב שלכם חייב להיות על עד 12 חודשים. אם הוא חורג מזה, אנחנו לא יכולים לקבל. אז להקפיד גם על זה. או כמו שאמרתי קודם, אם תקופת הביצוע מתחילה מוקדם יותר מהחודש שבו אתם מגישים את הבקשה, לא יכולים לקבל בקשה כזאת. הבקשה לא תוכל להיקלט כאשר אין אקסל תקציב של מוסד או מוסדות המחקר השותפים,
או כאשר אקסל התקציב של התעשייה לא כולל את התקציב של מוסד המחקר, בקשה כזאת לא יכולה לעבור לבדיקה ולא יכולה להיקלט. כאשר אתם מגישים לנו מסמכי תקציב שהפרטים הכלליים ריקים, או שגיליונות התקציב ריקים, זה בהחלט קורה לפעמים שחברה מגישה אקסל תקציב שהוא פשוט ריק. כאשר טופס הבקשה אינו חתום, כמו שאמרתי קודם, על ההצהרה של מוסד המחקר וההצהרה של החברה והחוקר הראשי, וכאשר ההצהרות שהן חובה אינן מלאות וחתומות, הסכם עקרונות השת"פ, טופס הצהרה והרשאה, נספחים 2 ו-3. אז זה ככה בעצם סוג של סיכום של מה שאמרתי קודם. אוקיי. אני אעבור לדגישים לטופס המקוון. בעצם ההגשה, אנחנו דיברנו עכשיו על מסמכי הבקשה שהן בעצם צרופות להגשה המקוונת. ההגשות כבר מ-2017 ברשות, נראה לי מ-2017, הן נעשות בצורה מקוונת דרך האזור האישי באתר של רשות החדשנות, זה נקרא מערכת החברות. בעצם צריך, בכל עמוד מסלול יש לינק לאזור האישי, וגם בדף הבית זה בעקרון המסך הראשון שרואים, אז צריך להירשם לאזור האישי, מומלץ בעקרון כבר לעשות את זה עכשיו, גם אם עוד לא מילאתם את כל מסמכי הבקשה, ולהתחיל לעבוד על הטופס המקוון, כי גם בטופס המקוון בעצם החברה נדרשת להזין הרבה מאוד פרטים כלליים, מגוון של פרטים כלליים עליה ועל הבקשה. אז זה גם דורש עבודה, וצריך לעשות את זה זמן מראש. דגש קטן, אתם צריכים לבחור בעצם, הדבר הראשון שאתם עושים כשאתם בוחרים הגשת בקשה לתמיכה, המסלול הרלוונטי במקרה של העברת ידע זה מגנטון, העברת טכנולוגיה ממוסד מחקר לתאגיד תעשייתי, זה שם המסלול שאתם צריכים לבחור. דגש מאוד מאוד חשוב, שלצערי הוא נובע ממגבלות הטופס המקוון וכרגע לא ניתן לשנות את זה, תשימו לב מבחינת פרטי היצירת קשר עם החברה, יש בעצם שני שדות שונים שאני מבקשת מכם, או אפילו דורשת מכם, למלא את אותו מייל, כי בעצם זה שדה של דואר אלקטרוני חברה ודואר אלקטרוני איש קשר. עכשיו, ההודעות האוטומטיות שאנחנו מוציאים ישירות מהמערכת, בעצם מושכות את הדואר האלקטרוני של החברה. אז הרבה פעמים כשחברות מזינות שתי כתובות מייל שונות בשני השדות האלה, הן לא מבינות למה הן לא מקבלות מאיתנו את הודעת הדחייה, והן לא מבינים למה הטופס שלהן נמצא שגוי על ידי הרשות, והן לא יודעים מה הן צריכים לתקן. כי הם בעצם לא קיבלו את המייל, כי הרבה פעמים שמים דואר שהוא לא פעיל, כתובת מייל שהיא לא לגמרי פעילה ולא נמצאים עליה כל הזמן. אז ההמלצה שלי זה להזין בשני השדות האלה את אותו מייל ולוודא שיש מישהו על המייל הזה. כי ככה, אם נגיד מחרתיים אתם מבצעים הגשה ואני עלה לי רואה שהיא לא תקינה ואני שולחת לכם הודעה בעצם עם הפרטים הנדרשים לתיקון, אז אתם תוכלו ישר לראות את זה, לבצע את התיקונים ולהגיש עוד פעם לפני מועד הסגירה של הכל קורה. זה מאוד מאוד חשוב, באמת הרבה חברות נופלות בזה וזה כואב וזה חבל. עוד דגש זה להקפיד שנתוני התקציב ותקופת הביצוע, שאתם מזמינים בטופס המקוון, תואמים לוורד ולאקסל, וכמובן בכל בעיה באזור האישי, ובמערכת, בשדות, בעלת קבצים, צריך לפנות לתמיכה הטכנית. זה לא אני, יש מערך של שירות לקוחות ותמיכה טכנית, שבעצם נותן מענה כאשר יש בעיות. בנושאים שאמרתי קודם, במילוי שדות, בשמירת טיוטה, ובעלת קבצים. אז זה לדעתי לבינתיים. טוב, מימון משלים בעיקרון בהגשת בקשה, בעצם סיימנו עם הדגישים למסמכים ולטופס המקוון, יש פה כמה דברים כלליים, אני רגע אראה, נעבור על זה ביעף, ואז נסתכל בכל השאלות שהצטברו. מימון משלים בעצם יכול להיות ממה שמפורט בשקופית הזאת, זה יכול להיות משקיע חיצוני, בעלי מניות, חשבון בנק של המגיש, הלוואות מגורמים חיצוניים וצפי תזרים מזומנים. זה בעצם דבר שנבדק אחרי שהבקשה הוגשה ונקלטה,
והיא נבדקת במקביל לבדיקה המקצועית, זה בעצם הבדיקה הפיננסית שמתבצעת על ידי הרשות. ודגש חשוב זה שבעצם מגיש הבקשה צריך להראות את יכולת המימון המשלים שלו כבר מעת הגשת הבקשה. מבחינת קליטה, בעצם אתם מבצעים הגשה, אני שוב חוזרת וממליצה להגיש הכי מוקדם שאפשר לפני מועד הסגירה של הקול הקורא. אם הבקשה שלכם תקינה ואנחנו יכולים לקלוט אותה, אנחנו נקלוט אותה ונעביר אותה לטיפול של מערך הבדיקה. אתם, החברה, מגיש הבקשה, איש הקשר של מגיש הבקשה, בעצם יקבל מאיתנו ממחלקת קליטה הודעה ואישור על קבלת הבקשה ותחילת הבדיקה. זה בעצם מייל שמסכם את הפרטים של הבקשה. בעיקרון, תהליך הקליטה אורך כ-4 ימי עסקים, אנחנו כמובן תמיד מנסים שהוא ייקח פחות זמן, אבל לפעמים בשל ריבוי בקשות ועומס, זה כן עובר לימי התקן הללו. ומבחינת הבדיקה המקצועית, הבודקים ייצרו קשר עם החברה בתוך כשבועיים מעת המינוי. מה עוד? בדיקת הבקשה. אז בשלב הבדיקה בעצם יש שני סוגים של בדיקות, אחת בדיקה טכנולוגית, אחת בדיקה פיננסית. ועדה, אני לא אפרט יותר מדי, אני רק אגיד, בעיקרון התשובה במצב רגיל ואידיאלי, בעצם החברה שמגישה אמורה לקבל את החלטת הוועדה, גם במייל לאיש קשר בתום 11 שבועות מהמועד של סגירת הקול הקורא, מהמועד האחרון להגשה. אני רק אגיד שאיזושהי הסתייגות קלה, שבגלל המצב של אי-הוודאות התקציבית, יכולים להיות שינויים בדבר הזה. יש עדיין חברות שהגישו בסוף 2019 ותחילת 2020, שעדיין לא קיבלו את החלטות הוועדה. אז צריך לקחת את זה בחשבון. ומבחינת, ברגע שאתם בעצם מקבלים את תשובת הוועדה, יש לכם שתי אפשרויות, זאת אומרת, שתי אפשרויות של תשובה. אם התיק שלכם אושר, בעצם התיק שלכם עובר לטיפול של מחלקת כתבי אישור, הם בתוך כשבועיים ייצרו איתכם קשר לגבי תנאים מקדימים. לא, בעברת ידע יש את העניין של ההסכם. יש כל... רגע, אוקיי. נכון, ליטל מזכירה פה שחלק מהתנאים המקדמיים בעצם שחברה שמגישה בקשה במסגרת מסלול העברת ידע צריכה לעמוד בהם, זה בעצם הגשה של הסכם מלא וסופי שמתייחס לכל האספקטים שמפורטים בנהלי המסלול בנוגע לשיתוף פעולה, להעברת הידע בין מוסד המחקר, בין מוסד המוסדות המחקר החברה. עכשיו, חוץ מהתנאי המקדמי הזה, יש תנאים מקדימים נוספים שהוועדה יכולה למצוא לנכון להוסיף, ובעצם הטיפול בזה עובר למחלקת כתבי אישור ולזירה, ובמקרים אחרים למחלקת קניין רוחני אצלנו. ואחרי שבעצם החברה הראתה שהיא עומדת בתנאים המקדמיים ושההסכם מאושר, אז אפשר להפעיל את התיק ולקבל את המקדמה ולהתחיל בעצם לדווח על ההוצאות. לגבי תיק שנדחה, אם קיבלתם תשובה שלילית, יש לכם אפשרות להגיש בקשה לדיון חוזר. יש לה טופס מסוים והיא כרוכה בתשלום אגרה של 5,590 שקלים. זה הכל גם במערכת המקוונת, ויש לכם 45 ימים לעשות את זה, מהרגע שקיבלתם את מועד, את החלטת הוועדה, את התשובה, את תשובת הוועדה. אז זהו לגבי זה. וסליחה, בעצם כאשר הגשתם בקשה לדיון חוזר, זה כמו תהליך קליטה מחדש, כמו שהיה בקול הקורא. זה לא אותם מסמכים כמובן, זה יש תופס בקשה לדיון חוזר, נספחים לשיקול דעתכם, והזמחת על תשלום האגרה, זה מה שצריך להגיש בעיקרון, אבל מבחינת הזמן לבדיקת הבקשה ולקבלת תשובה, זה זמן דומה בעצם להגשה בקול הקורא. אנחנו לא נעבור על השקף הזה עכשיו, זה בעצם גלגולה של הבקשה, אבל אנחנו לא נעבור על זה עכשיו כי אני רוצה לראות איזה שאלות יצטברו, ומקסימום נחזור לשקף הזה לקראת הסוף. שאלות, אנחנו מיד נטפל. וכאן יש לכם בעצם פרטי קשר עם מחלקת קליטה שאני חלק מהמחלקה הזו, פרטי התמיכה הטכנית, והפרטים של איטל,
שפה איתנו, והתחיל את הוובינר, מנהל את המסלול. אז בעצם פרטים חשובים, אתם יכולים ליצור איתנו קשר, ואנחנו כמובן נענה על כל השאלות. ועכשיו אני רגע אסתכל בצ'אט, מה יצטבר. שאלו על המצגת, אם אפשר לקבל אותה. כן, אז לגבי המצגת, אני בהחלט אפשר לשלוח אותה, אני אבדוק עם המחשוב אצלנו איך לעשות את זה ונשלח אליכם בשמחה. אבל אני רק אגיד שאנחנו גם נעלה את הוובינר לעמוד המסלול באתר, ואז תוכלו, זאת אומרת, גם יהיה את המצגת, זאת אומרת, את המצגת בליווי כל המלל שבעצם אמרנו פה. אז יהיו לכם את שתי האפשרויות הללו. רק רגע. אני פה מסתכלת בצ'אט, אז הצטברו פה כמה שאלות, אז ייקח לי רגע לעשות פה סדר ברשותכם. יש שאלה עד כמה הידע צריך להיות בשל במסלול. את יכולה לענות על זה? כן. בוודאי. אז איתה, בואי תתקרבי אליי שישמעו אותך. הייתה שאלה, באמת, עד כמה הידע צריך להיות בשל במסלול העברת ידע, אז באמת האקדמיה צריכה לסיים עם כל המחקרים, ובעצם להעביר, להגיע לשלב שהידע יכול לעבור, והחברה יכולה להטמיע את הידע אצלה, לעשות ולידציה, להכין אותו יותר לתנאים של תעשייה ולא של מעבדות באקדמיה. מקווה שזה בסדר. אוקיי. אם יש פולו-אפ לתשובה, אז אפשר לכתוב או לשלוח במייל כמובן. יש פה שאלה עוד פעם על או שאלת המשך על פתיחת תיק נפרד לאקדמיה, אז כמו שאביב אמר, זה לא יחול במועד הקרוב. אני אישית לא יודעת האמת מתי הוא יחול, אבל כמובן שברגע שנדע אז נעדכן, אבל כרגע אין לי תשובה על זה. אוקיי, אז שואלים, לגבי מסלול ליווי ידע, איך מגישים תקציב אקדמיה? אז אני חושבת שהתייחסתי לזה קודם. אם יש מוסד מחקר ישראלי... עניתי להם בצ'אט. אני, אוקיי, ליטל אומרת לי שהיא ענתה, אבל אני אזכיר שוב. אם יש מוסד מחקר ישראלי שהוא שותף בפרויקט ליווי ידע, בנוסף על מוסד המחקר הזר, אז צריך להגיש אקסל תקציב בגינו גם, אבל... בגין מוסד המחקר הזר, אתם לא מגישים אקסל תקציב, כי אנחנו לא תומכים בו, אנחנו לא מתקצבים אותו. אז הוא ייכלל פשוט כקבלן משנה בתקציב של החברה. אין עם זה שום בעיה. פרויקטי מסגרת אירופאים שמוגדרים ל-36 חודשים, זה בעצם ה-ESRD, נכון? זה הורייזן. שתה בינלאומי. שתה בינלאומי. ננו. כן. אז בעיקרון, ההגשה היא שוב, היא אותה הגשה, ממש אותה מסמכי חובה, אותם אקסלים, זאת אומרת שוב, במידה ויש מוסד מחקר ישראלי, ושימו לב שבטופס הבקשה יש אופציה לשנה ג' כאשר זה רלוונטי, ואז אתם נדרשים לפרט גם שם. ותוכלו להגיש בקשה גם לשנה שלישית, במידה והפרויקט שלכם יאושר אצלנו. נכון, אני רואה את התשובה של איטל. רק רגע. ההגשה במסלול הזה היא רק על פי קולות קוראים, כאשר קולות קוראים נפתחים, אז בעצם כמו העברת ידע שנסגר בשלישי לחמישי, אז זה המועד האחרון להגשה, יכול להיות שיפתח עוד קול קורא לקראת הרבעון האחרון של השנה, אבל רגע אין הבטחה כזאת, אז אי אפשר להגיש כל השנה, בכלל לא. בקשות לשנת המשך בפרויקט, זאת אומרת, אם אתם לקראת סוף הביצוע שלכם של שנה ראשונה שאושרה בפרויקט העברת ידע, אז אתם בהחלט יכולים להגיש לאורך כל השנה את בקשת ההמשך. כן. יש גם פה שאלו, כן, אני כבר אסתכל על Q&A, אין בעיה. אני חוזרת, שואלים פה האם מגישים שני אקסלים, אקדמיה וחברה בנפרד, או הכל נמצא באותו אקסל עם פירוט. אז אני חוזרת ואומרת, אקסל, צריך להיות אקסל לכל שותף.
אם יש חברה שמגישה עם מוסד מחקר אחד, מגישים שני אקסלים. עכשיו, תקציב האקדמיה, הוא מתייחס לתקציב האקדמיה בלבד. אקסל התקציב של התעשייה צריך לכלול את התקציב המבוקש בגין הפעילות של התעשייה, ולכלול את התקציב של האקדמיה בתוכו, כמו שהסברתי קודם, בגיליון קבלני משנה בשורה הראשונה, איפה שכתוב מוסד מחקר. אם יש כמה מוסדות מחקר שמשתפים פעולה, צריך להגיש אקסל תקציב לכל מוסד מחקר, ולסכום את הסכום הכולל, והוא נכנס לאקסל התקציב של התעשייה. בטופס המקוון צריך לבחור מסלול, מגנטון, העברת ידע בין מוסד מחקר לתאגיד תעשייתי, ובטופס הבקשה וורד, זה בהתאם למה שאתם מגישים. אם אתם מגישים פרויקט מגנטון שהוא שנה אחת, אתם בוחרים שם מסלול, זה בסעיף 1.5 לדעתי, אתם בוחרים מגנטון א', חד שנתי. אם אתם מבקשים, אתם יודעים שאתם עושים פרויקט לשנתיים במסגרת העברת ידע, אתם בוחרים מגנטון שנה א', דו שנתי. אם זה פרויקט עיווי ידע, זאת אומרת שיש לכם עיווי ידע ממוסד מחקר זר לחברה הישראלית, אתם בוחרים במסלול עיווי ידע. וכך הלאה. זה הכל תלוי בהתאם בעצם לפרויקט שאתם מגישים. כן, אז שואלים פה על תקציב האקדמיה, אני חוזרת שוב, בתקציב האקדמיה צריך להיות רק הסכום של האקדמיה. בתקציב החברה צריך להיות הסכום הכולל, התאגיד פלוס האקדמיה. בסדר? אני רואה שגם ליטל ענתה על זה, אז יש לי הרגשה אבל של, כאילו, לחזור על זה כמה שיותר זה יותר טוב. רק רגע. אוקיי, ההגשה לשם הבהרה, במסלול העברת ידע, בגלל האפיונים של המערכת כרגע, מי שמגיש את הבקשה זה החברה בלבד. מוסד המחקר לא מבצע שום פעולה במערכת המקוונת בהגשה של העברת ידע, ובעצם החברה צריכה להגיש את כל מסמכי החובה שציינתי. היא מגישה את אופס הבקשה שלה, היא מגישה את אקסל התקציב שלה ואת האקסלים של מוסדות המחקר, או מוסד או מוסדות המחקר. בסדר? אני חוזרת, מוסד המחקר לא עושה פה שום הגשה, זה החברה בלבד עם החטפי שלכם, עם היוזר שלכם. בסוף, כמה זמן מראש תפרסמו קולות קוראים? אז אני כבר אענה רק האם בקשת התקציב היא לסכום הכולל. זאת שאלה חשובה. האם בקשת התקציב היא לסכום הכולל או לאחוז שמאושר לחברה? אתם צריכים בעצם לבקש את 100% שלכם, כמובן בהתאם לתקרות, זאת אומרת עד 3.4 מיליון שקלים. ואתם צריכים לבקש את 100%, אתם לא מקזזים לעצמכם כבר את ה-66%, בסדר? כי בעצם מה שקורה זה ככה. אתם מגישים לנו את הבקשה עם התקציב המבוקש שלכם בהתאם לתקרות. הבקשה שלכם נבדקת על ידי בודק מקצועי, שחלק מהבדיקה שלו זה בעצם לאשר לכם את התקציב. עכשיו, יכול להיות שבסעיפים מסוימים הוא יגיד למה אתם מבקשים כך וכך, אתם צריכים בעצם כך וכך, ואז התקציב המאושר ייראה קצת אחרת, מהתקציב המבוקש שלכם, ובעצם המענק שיושר לכם על ידי הוועדה, הוא המענק מהתקציב המאושר, שבעצם בודק ממליץ עליו ושמאושר על ידי הוועדה. אז אתם מבקשים את 100% ממנו, ומהתקציב שיושר לכם על סמך התקציב המבוקש, אתם תקבלו את המענק. מה רמת הפירוט בתיאור המשימות? בעיקרון כמה שיותר. אני רואה שגם ליטל ענתה על זה, אני מתנצלת. בקיצור... הם לא רואים את התשובות שלי, חלק מהמשתתפים. כן, נכון. אז אוקיי, אז קודם כל טוב שחזרתי על מה שליטל כתבה, אבל אני אענה מבחינת רמת הפירוט בתיאור המשימות. חשוב לפרט כמה שיותר, כי בעצם לפני שהבודק המקצועי יוצר איתכם קשר לבדיקה ואתם... בודק המקצועי ייצור איתכם קשר ויסביר לכם בדיוק מה אתם צריכים להכין לקראת הפגישה איתו. אבל הוא צריך כבר כאשר הוא עובר על הבקשה שלכם בפעם הראשונה,
לקבל כמה שיותר פירוט על המשימות, כדי להתרשם כמה שיותר טוב מהבקשה, ומהאופן שבו אתם מוכנים כבר ליישם את הפרויקט שלכם, ולבצע את המשימות. אז הבודק צריך להבין את העיקרון של המשימות. יש פה תוספת שלא צריך לרדת לפרטים קטנים, ממש זה דברים שיוכלו בעצם לבוא לידי ביטוי במהלך הבדיקה ומול הבודק, אבל את העיקרון צריך להבין, מה רמת הבשלות והמוכנות של הפרויקט בעצם. אני מקווה שזה עונה ולא מבלבל. כן, יש פה שאלה על גודל המקסימלי של הקבצים להגשה, אז כן, טופס הבקשה או המסמכים לא יכולים לעלות על 8 מגבייט, אז לשים לב, זה, פשוט המערכת לא תוכל, אתם לא תצליחו לעלות את הקובץ, אז לשים לב לזה שהקבצים לא גדולים מדי. כמובן, ככל שתעשו, ככל שתגישו יותר מוקדם ותתקלו בבעיות שהן טכניות, ככה יהיה לכם יותר זמן לבאר את זה עם ולקבל סיוע מהתמיכה הטכנית. יש פה שאלה אם אפשר להגיש ולתקן עד הדדליין. אז עקרונית, כמו שאמרתי קודם, ככל שתגישו יותר זמן לפני זה, אתם בעצם ככה יש סיכוי שאנחנו כמחלקת קליטה נגיע לבדוק את הבקשה שלכם ולהבין האם ניתן לקלוט אותה או האם נדרש לדחות אותה כי היא לא תקינה. ובאותו יום אתם כבר אמורים לקבל, זאת אומרת, באותו יום שאנחנו בודקים את הבקשה, אתם כבר תקבלו מאיתנו את המייל עם הבעיות ועם התיקונים הנדרשים. אז אם זה בעצם קורה כמה ימים לפני, ככה יש לכם בעצם את האופציה לתקן עד הסגירה של הכל קורה. כן. אגב, פה אולי אני אתן דגש חשוב. מבחינת המערכת החברות והטופס המקוון, הרבה פעמים חברות נתקלות בבעיה, שכאשר אנחנו מבקשים מהם להחליף קבצים, זאת אומרת לבצע תיקונים נגיד בטופס וורד או בטופס התקציב, אז מנסים להחליף את הקבצים ושולחים את הבקשה מחדש, אבל בעצם ההחלפה לא בוצעה באמת, ואז אני בצד השני מקבלת את אותה בקשה לא מתוקנת. אז אני מאוד מאוד ממליצה, לפני, אם אני דורשת מכם, אני או מישהי מהצוות שלי, אני דורשת מכם לבצע תיקונים במסמכי הבקשה, אז אני ממליצה מאוד, אחרי שהחלפתם את הצרופות, החלפתם את הקבצים, ולפני שאתם שולחים מחדש את הטופס המקוון, ליצור קשר עם התמיכה הטכנית, ולוודא שבאמת הקבצים הוחלפו כמו שצריך. כדי שאם ביצעתם את התיקונים יום לפני הדדליין, או ממש בבוקר של הדדליין, אבל לא הצלחתם להחליף את הקבצים כמו שצריך, אז שזה לא ייפול על זה. בסדר? אני מקווה שזה ברור. אז לנסות את זה. יש כאן שאלה שלא לגמרי הבנתי, האם אפשר לתקן גם בלי דרישה לתיקון? אולי הכוונה היא האם אם הגשתם מסמכים, נגיד, ביום מסוים, ואז הבנתם שאתם צריכים לעשות איזשהם תיקונים בבקשה, אז בעיקרון לא. אם הבקשה כבר נקלטה, אי אפשר לתקן, אפשר יהיה לעשות את זה בתוך, בשיח מול הבודק המקצועי, כאשר יתחיל תהליך הבדיקה. אז זו התשובה. מוסד המחקר, אני חוזרת, לא אמור להגיש במקביל את ההצעה דרך מערכת החברות, רק החברה שמגישה היא זו שמבצעת את ההגשה. מוסד המחקר לא אמור לעשות בעצם שום דבר, חוץ מלמלא את אקסל התקציב שלו, ואולי לסייע גם לחברה בידע המצטבר שלו, כי לחברות היישום יש ידע חשוב באיך לעבוד מולנו ומול מערכת החברות. אין ניתן לצרף. מעבר, יש פה שאלה האם ניתן לצרף נספח שמפרט את הרציונל והמו"פ של מוסד המחקר. אתם מוזמנים לצרף כל נספח לבקשה, כל נספח מקצועי, מאמרים, תוצאות של ניסויים, באמת כל דבר שלדעתכם יעזור לבודק המקצועי להתרשם מהבקשה שלכם, ושלא בא לידי ביטוי בטופס הבקשה הוורד שלנו. אין שום בעיה וזה מבורך ובשמחה, אפשר לצרף את זה כנספח לבקשה המקוונת. אם יש לכם מקום, אפשר גם לצרף את זה כנספח לטופס הוורד כמובן.
רק לשים לב שזה לא בא, זאת אומרת, להגיש את כל מסמכי החובה שפירטתי בתחילת המצגת, אבל זה כמובן בשמחה להוסיף כמה נספחים שרוצים, בהתאם למגבלות. יש פה שאלה שאני לא יודעת לענות עליה, ליטל, אולי תבדקי, האם... כן, האם תהליכי קיול של ידע זה קביל, זה נחשב בעצם כפרויקט מגנטון? אני האמת לא ממש הבנתי, אני רשמתי לעמוס שיעביר אליי מייל יותר בפירוט, אני פשוט לא הצלחתי להבין מה הכוונה. בסדר גמור. יש פה שאלה כמה זמן מראש תפרסמו קולות קוראים. בעיקרון, כל קורא ברשות, לרוב אנחנו משתדלים לפרסם אותם לכל הפחות חודש וחצי לפני, שהוא יהיה באוויר חודש וחצי לפני. אז אני מאוד מקווה שאכן המציאות התקציבית תאפשר לנו לתת את מרווח הזמן הזה, במיוחד כי אנחנו יודעים שהכנת הבקשה היא באמת מורכבת ודורשת זמן, ודורשת התגייסות גם של משאבים מבחינת החברות וחברות היישום, זה ברור לנו לגמרי. אז בעיקרון המינימום זה חודש וחצי, אנחנו כמובן רוצים, משתדלים שיהיה יותר זמן. אז אני מקווה שזה עוזר. לא, לדעתי, סליחה, שואלים פה, האם אפשר לבקש שכר עבור החוקר הראשי ממוסד המחקר, אם כן, מהו המקסימום? החוקר הראשי לא מקבל מאיתנו משכורת, צריך לקרוא מומלץ וצריך לקרוא את הנהלים של מסלול מגנטון שמסבירים בדיוק מה נדרש כאן, אז לא ניתן לבקש עבורו שכר, אבל כן יש לפרט אותו. מה השכר שהיה מבוקש עבורו? בשביל שהבודק המקצועי יוכל בעצם לאמוד את היקף העבודה, ובקיצור, זה פרטים חשובים, ויש הסבר בדיוק בנהלים, בעצם איך לעשות את זה. אז אני מציעה להסתכל בנהלים, יש לינק בעמוד המסלול באתר, גם לנושא הזה וגם לעוד נושאים חשובים בתקצוב. אני לא רואה שאלות נוספות, יש שאלות נוספות? ב-Q&A, סליחה, אני אסתכל. יש פה שאלה לגבי טופס ריכוז משאבים, האם הוא רלוונטי גם לאקדמיה? אני אחזור אליכם עם התשובה לשאלה הזאת. אני יודעת כרגע שזה רלוונטי בעיקר לחברה שמגישה את הבקשה, אז תישארו עם התשובה הזאת בינתיים, וכשיהיה לנו עדכון אז אנחנו נעדכן את החברות יישום לא פתוחה. אנחנו נעדכן את החברות יישום בתפוצה, דרך ליטל. שינוי גרסה של תפסים, למה אנחנו לא מעדכנים יזום? בעיקרון התפסים מתעדכנים על פי כל מיני צרכים ושינויים נדרשים. האחריות היא של החברות, יש עדכונים אגב לא רק במסמכי הבקשה, יש עדכונים לפעמים גם בהצהרות הנדרשות. האחריות של בעצם כל מגיש בקשה, כל מי שמתכנן להגיש בקשה במסגרת כל קורא לרשות, להיכנס לעמוד של המסלול ולהבין מהם המסמכים הנדרשים ומה הגרסאות הכי עדכניות. לגבי ההמלצה למלא את אותה כתובת מייל בשני השדות השונים, אנחנו עובדים על עדכון של הטופס המקוון, לא רק מהבחינה הזאת, אלא גם מבחינות נוספות. כרגע לא ניתן לשנות את זה בטופס, זה מגבלות מסוימות, ולכן אני נותנת את ההמלצה הזאת, כי אני מכירה את הטעויות שנובעות ממנה, וכרגע לא ניתן לתקן את זה, לצערי. יש פה שאלה, מתי מומלץ להתעסק בהסכם בין האקדמיה לתעשייה? הרי לא ידוע אם הבקשה תאושר או לא. אז בעיקרון, אני לא יכולה להגיד לכם מתי מומלץ להתעסק בהסכם הזה, אתם בעיקרון צריכים להגיש הסכם עקרוני
בעת הגשת הבקשה, זה מסמך חובה. לגבי ההסכם הסופי, בעקרון, כאשר אתם מקבלים אישור, יש לכם באופן סטנדרטי זמן של 60 יום, של חודשיים, בעצם להגיע, להגיש הסכם מלא וחתום. אני יודעת שזה ההסכם הסטנדרטי, אגב, בכל הרשות, אם נדרש הסכם בסגנון הזה, אז עד כמה שאני יודעת, זה בעיקרון מספיק זמן. אם יש לכם בעיות פרטניות עם הזמנים האלה, אז צריך לפנות לליטל ולראות מה אפשר לעשות. אבל שלא יחתמו עליו לפני זה. בואי. אבל כמובן... זהו, מה שחשוב זה, אם אנחנו מקבלים הסכם שאנחנו רואים שהוא נחתם לפני שהחברה והאקדמיה קיבלו תשובה חיובית, זה משהו שהוא לא מקובל. אנחנו בעצם רוצים לראות שאתם חותמים על ההסכם לאחר שקיבלתם את התשובה. אוקיי. יש פה שאלה כללית על בעצם האם אפשר לבקש תקופת ביצוע שמתחילה כמה חודשים קדימה, אז בוודאי. זה נתון ממש לשיקול דעתכם, אני מציינת את התאריך הכי מוקדם מבחינת הרשות שאפשר להגיש, אבל בהחלט אפשר לבקש תקופת ביצוע שמתחילה 4-5 חודשים קדימה, גג חצי שנה. לא מעבר לכל קורא הבא. ולא מעבר, אוקיי, וכמובן כאשר מדובר על הגשות לפי קולות קוראים, אז לא מעבר לכל קורא הבא. אז בהחלט אפשר, כדי למזער סיכונים בעצם, בהחלט אפשר להתחיל את הפעילות 3-4 חודשים קדימה, כאילו כאשר תקבלו בעצם את תשובת הוועדה ולמזער סיכונים ככה. סליחה. התייחסתי כבר לעניין שמוסד המחקר לא מגיש במערכת בקשה, אלא רק החברה, והחברה מגישה את אקסל התקציב של מוסד המחקר כחלק מהמסמכים שלה. אוקיי, ויתר השאלות זה שאלות שכבר התייחסתי אליהן, אז זה בינתיים. האם יש שאלות נוספות? רגע. איך מוודאים שהגרסת מסמכים עדכנית? נכנסים לעמוד המסלול. ומורידים את המסמכים. בעמוד המסלול יש לינקים, לכל, אולי אני אשתף פה רגע את ה... רק שנייה. יש לנו זמן לזה. אוי, אינה, את כתבת בג'יבריש, אני חוששת? אחרי זה תקנת. תקנת, אוקיי. רגע, אני רק אתייחס לפני שאני עושה שר על עמוד המסלול, ואני אראה לכם איפה מרידים את המסמכים העדכניים ביותר. יש פה שאלה, איך אקדמיה יכולה להיות שקטה שהתעשייה הגישה את הבקשה שלמה לפי הבקשות של הרשות? לי אין תשובה לזה. זה עניין של הקשר ביניכם. אני לא כל כך... אין לי כל כך אינפוט על השאלה הזאת. אני יכולה להגיד שמבחינת הרשות, אנחנו מסתכלים על האקדמיה ועל התעשייה כשותפים, רק השוני, הדבר היחיד שזה שונה, זה שהתשלומים באמת עוברים מהרשות לחברה, ואנחנו לא מעבירים לאקדמיה. אבל מכל שאר הבחינות, מבחינתנו הם שותפים זהים. אני רוצה להוסיף על זה איזה שתי מילים, רק להסביר. אנחנו מסתכלים על ההגשה כהגשה של חברה שמעוניינת בידע קיים באקדמיה, ולא כהגשה של אקדמיה שמצאה חברה. למה? כי החברה היא זאת שצריכה להוביל ולרצות את הידע, ולצורך העניין הזה, האינטרס הוא שחייב להיות שלה. מאוד מאוד חשוב להבין שלא מתבצעים פה שתי פעילויות במקביל, אנחנו יודעים שיש המון חברות שמתייחסות לזה ברמה של אני אשיג מימון זו למחקר של איזשהו ידע, או יש אקדמיות שאומרות, אוקיי, יש חברה שאולי תהיה מעוניינת, אבל פחות חשוב לי אם היא תיקח או לא תיקח את המסחור. אנחנו מאוד מסתכלים על זה, על רמת מה הסיכוי שיהיה מסחור בסוף, בפועל, ולכן אנחנו מסתכלים עליכם כשותפים
מלאים גם ברמת האינטראקציה. אנחנו רוצים לראות שיש אינטראקציה ברמה הריבונית. אנחנו לא נקבל, וזה קורה לא מעט בזמן האחרון, מקרים שבאים אומרים, האקדמיה כבר התחילה, ואחרי חצי שנה החברה הצטרפה, או אחרי חצי שנה החברה אומרת, האקדמיה לא עשתה בכלל מה שהחברה רוצה. זה מחקר משותף שאמור להיות יחסית צמוד, ואנחנו נסתכל על זה בצורה יותר עניינית לאורך הזמנים. זהו. תודה, אביב. אני רגע בשביל להראות לכם גם הגרסה, איפה תמצאו את הגרסה העדכנית של מסמכי הבקשה וגם את יתר הלינקים, אז בעצם עשיתי לכם שר לאתר של רשות החדשנות. אנחנו נלך לזירת תשתית טכנולוגית דרך זירות ומסלולים לכאן. פה נגלול למטה עד למסלול הרלוונטי. המסלול הרלוונטי במקרה שלנו זה מסלול העברת ידע ממוסד מחקר לתאגיד תעשייתי. אז נלחץ על זה. ובעצם כאן, זה מה שנקרא עמוד המסלול. פה בעצם יש בריף על המסלול, בעצם מין תמצית של המטרות שלו, של תנאי הסף, והמסמכים הנדרשים להגשה, והתנאים וחומחום, כאילו מה מקבלים לצורך העניין, ואם גוללים למטה, אז בעצם יש לכם את החלק, את הסקשן של איך מגישים בקשה, אז יש פה הסבר, יש כאן לינקים למסלול ההטבה ונעלי המסלול, זה בעצם הלינקים שהזכרתי ממש בתחילת המצגת, אז נעלי המסלול מסדירים, אני אעשה ככה, זה מסלול ההטבה, הוא מסדיר את התנאים היותר יסודיים של המסלול, תנאי סף, עמות מידה, מטרות וכו'. הנהלים, זה בעצם נהלים שמסדירים את ההוצאות המוכרות ואופן הדיווח ועוד כל מיני נושאים שהם פרטניים למסלול הזה. אבל חשוב מאוד להכיר גם את נועל 203, פה אני מראה, אין לנו עוד הרבה זמן, אז אני אעשה את זה יותר מהר. זה בעצם הנועל הכללי של הרשות, שכל מה שאין לו התייחסות בנהלים של המסלול, אז הוא בעצם עובד על פי נועל 203. אז חשוב להכיר את זה. אני חוזרת רגע למסך הקודם. תפסים ומסמכים להגשה. שימו לב, יש כאן כמה הערות לאופן ההגשה, נגיד הנושא של האקסל תקציב שחייב להיות מוגש גם על ידי מוסדות המחקר השותפים, וזה שהאקסל התעשייה צריך לכלול את התקציב של מוסדות המחקר. וכאן יש בעצם לינקים לכל המסמכים הנדרשים. בקשת תמיכה בתוכנית העברת ידע, זה טופס הבקשה וורד. תקציב תשתיות כללי זה בעצם אקסל התקציב. יש פה לינק אחד, כי בעצם מדובר באותו קובץ תקציב, גם לחברה וגם למוסדות המחקר, פשוט צריך לבחור שם תוכנית שונה, כמו שהראיתי לכם בדגישים לתקציבים, לאקסל התקציב. כאן יש לינקים לטופס הצהרה והרשאה, לטופס ריכוז משאבים, וליתר הנספחים. יש פה דגש להגיש תעודת התאגדות וסריקה של דף החתימות בתפסים הרלוונטיים, בעצם זה מדובר בעיקר על תופס הבקשה פה, על סעיף 9. אז בעצם פה, למי ששאל, אפשר למצוא את הגרסה המעודכנת ביותר, גם של אקסל התקציב, גם של ההצהרות, גם של תופס הבקשה וכו'. ולגבי מי ששאל באיזה מסמך מופיע נושא השכר של החוקר, אז זה יופיע בנהלי המסלול, במסמך שהראיתי קודם, מסלול ההטבה ונהלי המסלול. אם יש כמובן שאלות על הנהלים, אז בשמחה תפנו אותם אליי, לליטל, אנחנו נענה, אם, כאילו, אם נדע את התשובה אז מיד נענה, אם לא נתייעץ עם הגורמים הרלוונטיים, וכמובן שאנחנו כאן גם לשאלות בנושאים האלה של של ההכרה בהוצאות, ואיך מדווחים, ומה מוכר, וכו'. אבל קודם כל לקרוא את הנהלים, ולקרוא את מסלול ההטבה.
אוקיי, אני חושבת שאם אין שאלות נוספות, אז אם יעלו בהמשך, אז כמובן תרגישו חופשי לשלוח לנו למייל, למייל האישי שלי אפשר, למייל של קליטה, למייל של איטל, כל מה שאפשר. אני רק אדגיש שוב, המדיניות באמת, יש חברות, חברות יישום, חברות רגילות שכבר נכוו, מהעניין של מועד ההגשה, שאנחנו בעצם, באמת בקשות שעוברות בדקה את שעת הדדליין, גם אם הן תקינות, בעצם לא יוכלו להיקלט. אז תקפידו באמת לנסות להגיש כמה שיותר מוקדם, למקרה שאם יש איזושהי בעיה טכנית של המחשב, נופל האינטרנט, אתם לא זוכרים איפה שמרתם את הקבצים, כל בעיה שהיא, תיקחו כמה שיותר מרווח זמן, מרווח ביטחון, כדי שהבעיות האלה באמת לא יהרסו לכם את, את ההגשה במסגרת הדדליין. אז זה באמת מאוד מאוד חשוב, ובאמת אין אפשרות להתגמש בנושא הזה. בגלל זה אני מדגישה את זה שוב ושוב. ואני שוב מדגישה את העניין של באמת למלא את התפסים לפי ההנחיות והדגישים שבעצם כל הוובינר הזה הוקדש להם, כדי שהבקשה שלכם לא תידחה על תקציב שחורג או על תקופה שחורגת, או על זה שאין לכם אקסל תקציב של מוסד המחקר, או כל דגש כזה או אחר שבעצם יזכר קודם. אם יש שאלות, אז אנחנו כאן. ולדעתי, זהו, ליטל, יש לך עוד משהו להוסיף? לא, נראה לי... אם אין עוד שאלות, אז... אולי פה, ב-Q&A? בקיצור, כמו שאמרתי קודם, אם יש שאלות בנושא הנהלים, אז לשלוח במייל ואנחנו נבדוק את זה. אנחנו נשלח לכולם את...